לכולם, אני אביגיל ואני נוגה, והיום נכין לכם סבון קשיח. סבון קשיח מיוחד שנמציא. מעניין אם הוא יצא טוב. אז החומרים הם... החומרים שלנו להיום הם... קערה עם סבונים לבחירתכם, גם נדגים איך מגרדים אותם לזה. תבנית. ומים, גם בקיר. מים בקיר, כמובן. סכין. וכמה סוגי סבונים קשיחים. וגם אפשר נוזלים. וגם אפשר נוזלים. אנחנו בחרנו גם בנוזלים כזה. וגם קשיחים, שניים קשיחים. שניים קשיחים כזה וכזה. אז... וגם תבנית כזאת. אמרתי. באמת. וסכין אמרתי גם. אז יאללה, לעניינים. כן. אז לוקחים את התמצית עם ה... אנחנו כבר שמנו בזה סבונים, אבל יהיה לכם מים. ומגרדים. אני הפעם אני מגרדת בזה. אוקיי, אז אני אגרד בזה. בשיטה שלי היא הרבה יותר מהירה. תכף רק מגרדים כך. הללויה, הללויה. מה קשור עכשיו הללויה? הללויה. מה, מהארי פוטר? הפרודיה של הארי פוטר אחד. מה קשור עכשיו הארי פוטר? בדיוק ראינו את הפרודיה, מה הבעיה שלך? היי, אסור לבזבז. מחליפים סבונים. מתחיל. יש. אחרי שסיימתם, אתם... לא, אל תגידי. אל תגידי. למה? ככה. אז ייגמר לנו סרטון עוד מעט. אחרי שאתם גומרים, לצעוק את ה... שאתם... אחר גמרנו בעצם, האמת. כן. צריך לערבב את כל הסבונים יחד. טוב, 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 תראו ככה. לנו זה יתן קצת בצבע צהוב, כי יש לנו סבון אחד צהוב. מה פתאום צהוב? גוף. לא גוף. מין כתום צהוב. זהו, לא צריך יותר סבונים. בסדר. אחרי שסיימתם, אתם יוצאים לסנת. לא, אתם לוקחים את זה, את ה... אין, צריך מסננת. צריך מסננת. שאתה נשפוך את זה. לא, צריך מסננת. לא צריך מסננת. כן, תביא מסננת. לא צריך. כן. ואין לי. אוקיי, אז שיהיה. אז אני... תביא. לא, די. לא, אני אשפוך את זה. לא, אני כן. בסדר, שיהיה. אוקיי, שופכים את התמצית שלכם. רגע, דבר ראשון, צריך לשים שכבה עם... של... לא צריך. סבונים מתחת לסבונים, לפני שאתם יוצקים. נגיד. ואחרי שאתם מסיימים ליצוק, לסיים, אתם יוצקים את, את התמצית, ואז מוסיפים את הסבונים שאתם מגרדים, גם בשכבה מעל סבונים. אז בהצלחה, מחר התוצאות יהיו מוכנות. אנחנו נראה לכם עוד סרטון, מקוות שתצפו בו. אוקיי, נוגה, זה מספיק. חשבתי שלא. עכשיו שפוכים את התמצית. בלי קצף. זה טוב. דווקא קצף זה טוב. בסדר, בסדר. ככה. מגרדים עוד שכבה בלי לערבב של סבונים. אוקיי, תעזבי את זה מיד. נוגה, זה מספיק. סבונים. נוגה. אל תקשיבו למי שאומר לכם שזה מספיק. נוגה, מתכון שלי. נוגה, זה לא המתכון שלך. זה מתכון לאסן, אמרתי. זה נכון. סתם, זה נכון. זה מתכון שלי והוא לא מתכון לאסן. כמו המתכון של לונה. הוא אף פעם לא גרם לאסן. אז אנחנו נחזור אליכם מחר עם התוצאות שלנו. אנחנו הולכות לשים את זה במקפיא. ללילה. ביי. ביי, נתראה בסרטון הבא.